נותנת אוכל לכלב. שנים היא לא משקעתה עציצי, לא לא עשתי מה טלוויזיה כבר שנים שותקת, מה שהיא רוצה זה לא קשה, רק כוס קפה, רק כוס קפה. אל תקרא לה, אל תשאיר לה, אל תפריע, אל תהיה כל כך חכם. אם אתה רוצה אליה, אליה, אל תצטט, זה לא קשה. רק עוס קפה, רק עוס קפה, מה שהיא רוצה זה לא קשה. רק עוס קפה. גם במסעד היא לא נותנת כלום, לא מטיסה ולא שולחת בול, לא רוצה תוספת יוקר, לא שומעת את יוקוקר, מה שהיא רוצה זה לא קשה. רק עוס קפה, כל כך חכם. אם אתה רוצה